אהלן, קוראים לי אורי קרגולה, אני בן 25, אני סטודנט בתואר הכפול לפסיכולוגיה ומנהל עסקים, ובצבא הייתי פרמדיק לוחם. שם, לניהול אירוע לא היו פשרות. למדתי לקבל החלטות מדויקות, וכל זה ברגע האמת. אני מאמין כי הדרך לניהול אירוע רפואי היא רוגע, מקצועיות ותקשורת צוותית, וכל זה אל מול המתרחש בסביבה. היום באקדמיה, אני מחפש להביא איתי את האיכויות האלו, ולהיחשף לחוויות מאתגרות בסביבה העסקית. לדעתי, התוכנית מתאימה לי, כי אני שואף להתמסר לתהליכים ולערער על הידע הקיים שלי. אני חותר ללמוד לעומק ולהבין וליצור מחדש. מתוך רצון להשפיע, פנימה והחוצה, על עצמי ועל הסביבה. אני בעל סקרנות טבעית ובהתפתחות מתמדת. אני מתרגש לחוות את התוכנית. באמת. בעיניי היא המפגש בין שני עולמות שמעניין אותי מאוד להתפתח בהם. ברמת המיקרו, הפסיכולוגיה, היצירתיות, הסקרנות, להבין מה מניע את האדם לפעולה. וברמת המקרו, האתגר בקבלת החלטות, ארגוניות, בהבנת תהליכים שמניעים חברה שלמה. תודה.